השיר הזה של שלום חנוך, לילה, זה לא שיר למתחילים, יש פה כמה אקורדים מעבר לבסיסיים, וגם הפריטה ביד ימין לא כל כך פשוטה. אני רק אגיד לפני שנתחיל, שהפריטה פה היא לא קבועה, זאת אומרת, זה לא איזה דפוס של פריטה שחוזר על עצמו כל השיר, אלא זה משתנה כל אקורד בהתאם למה שנשמע לו, אז מה שאני אעשה, אני פשוט אעבור על השיר ולמד אותו ככה לאט לאט, אז תעקבו. נתחיל ככה בפתיחה, חלק מאוד מהותי פה. חלק מאוד מאוד יפה. אני מתחיל ככה באקורד C major 7, C בלי אצבע ראשונה בעצם, כזה. אוקיי, פורט על 5, 3, 2, 1. שם את הזרת פה על ה-9, על המיתר 2, שריג 3. ואז את האצבע על מיתר 3 שריג שני. כן, יוצא לי כזה דבר. לאט לאט. סרט, אצבע. ואז אותו דבר בעצם בלי המיתר הראשון. זאת הפתיחה. אוקיי, עכשיו מתחיל השיר. השיר מתחיל בעצם כמו הפתיחה. C9 פורטים, G, אוקיי, ואז עוד פעם זה, אוקיי, כמו הפתיחה, מיתר 4, מיתר 5, עובר ל-EM. אוקיי, C, C7, חצי מוקטן, אוקיי, אקורד הזה, שזה כמו D כזה שהעלו אותו שני מיתרים, בתוספת של זרת למיתר שני שריג שלישי, אוקיי? ו-E. אוקיי, זה החלק הראשון של הבית, אני אחזור עליו. לאט לאט, רצוף. נכנס עם AM ככה בפריטה על המיתרים הנמוכים, פריטה כזאת, תנסו לעקוב, AM6, שזה AM עם זרת פה במיתר ראשון שריג שני, אוקיי, שוב AM6, הפעם עם הזרת במיתר 4 שריג 4, זה עדיין AM6, אוקיי, צורה אחרת שלו, D7. זה קצת כמו אקורד, זה בעצם אותו אקורד, כמו זה, זה צורה קצת יותר נפוצה שלו, אבל אנחנו נעשה את זה ככה, מיתר 4 שריג 3, מיתר 3 שריג 2, מיתר שני שריג רביעי ומיתר ראשון שריג שלישי. כן? די, די אם, ג'י וסי. החלק השני של הבית, מהשם בפינה אותו ספסל, אוקיי? לאט לאט רצוף. FDS, שזה כמו FDS חצי מוקטן בעצם, AM עם בס של מיתר 6 שריג שני, ok?
ככה. אוקיי, מקווה שאתם רואים, מקווה שזה ברור. אוקיי? כמו שאמרתי. D, B, M. E, M. E, 7, כזה עם זרת. על מיתר, ואז יש את מיתר 3 פתוח שעונה בעצם, אוקיי? אז זה מיתר 4, מיתר 3, מיתר 4 פתוח, אני עוזב אותו, מיתר 3, מיתר 5 צריג של שלישי, מיתר 3, מיתר 5 צריג שני, ומיתר 3 פתוח, אוקיי? ככה. הפריטה. גם הוא, גם שלום חנוך בעצמו משנה את זה, אם הוא עושה את זה בהופעה, זה קצת שונה. כן, תתפסו את הרוח, פחות או יותר, של מה שהוא עושה פה. זה לא צריך להיות אחד לאחד עם ה-100% עם השיר. אוקיי? מקווה שהכל ברור. משהו לא ברור, יש איזה שאין שאלות. אני אשמח שתשאירו לי פה תגובות פה בתגובות, ונתראה פעם הבאה.